שלום, פני דוד, מנהלת מערכות מידע בקבוצת עידר, מה העניינים? בסדר גמור, שלום, שמחה להיות פה. שמחה שאת איתנו. אז פני, בעצם תעשיית הננד ידועה כתעשייה מעט שמרנית בכל מה שקשור באימוץ טכנולוגיות חדשות. איך זה בעצם עובד אצלכם בקבוצת עידר? תידר היא קבוצת נדלן הפרטית הגדולה ביותר בישראל. תידר עוסקת באמת ככה בהרבה מאוד סגמנטים ותחומים לאורך כל שרשרת הערך של הנדלן, ובהיבטים האלה אנחנו באמת שמים בצורה מאוד משמעותית את הטכנולוגיה בקדמה, רואים איפה אנחנו יכולים לאמץ את הטכנולוגיות בכל התהליכים הארגוניים שלנו, ובעיקר בהסתכלות כלפי הלקוחות שלנו, חוויית הלקוח, איפה אנחנו פוגשים את הלקוח שלנו. אנחנו משקיעים בזה המון, חושבים על זה המון, ואנחנו באמת ככה יחד עם הטכנולוגיה מתקדמים ועם המערכות כדי לתת את הפלטפורמה הטובה ביותר ללקוחות שלנו. נשמע מדהים. ספרי לנו על תהליך טכנולוגי שבעצם אימצתם עכשיו לאחרונה. אז אנחנו לאחרונה נמצאים בעצם ככה בכמה תהליכים משמעותיים. כמו שאמרתי, הלקוח מבחינתנו במרכז, תידר באמת חורטת על דגלה להיות מובילה גם בעולם השירות. אני בטוחה שגם יצא לכם לראות את ה-10 שנות אחריות שתידר נותנת ללקוחות שלה, אז באמת אנחנו כל הזמן מנסים לראות איך אנחנו ממקסמים את השירות שלנו ללקוחות, וכחלק מזה אנחנו רוצים בעצם לפגוש אותם בערוצים השונים, לתת להם מענה בפלטפורמות השונות. אנחנו מאפשרים להם לעשות כמה שיותר פעולות בסלף סרוויס, להיות ככה נגישים ועצמאים בתהליכים מולנו, לאורך כל מסע הלקוח. כשאתה רוכש דירה, אז זה באמת מדובר במסע מאוד מאוד ארוך, זה מסע שיכול לקחת לפעמים גם 3 שנים, וזה משהו שצריך לראות ולשים לב איפה אנחנו פוגשים את הלקוח, איך אנחנו שומרים איתו על קשר לאורך כל תקופת הזמן, וזה באמת האתגרים המשמעותיים שאנחנו עוסקים בהם. אז הלקוחות שלנו היום כבר יכולים לתאם פגישות באופן עצמאי, הם יכולים לתאם פגישות עם איש המכירות, הם יכולים לתאם פגישות למסירת הדירה שלהם, כל תהליך מסירת הדירה אצלנו מתבצע באופן דיגיטלי, אנחנו יכולים לראות את כל התהליך בכל זמן נתון, ולדעת בעצם איזה דברים עדיין פתוחים מול הלקוח. זאת אומרת, כל תמונת ה-360 מול הלקוח, זה משהו שאנחנו מאוד מאוד משקיעים בו, במטרה לתת את השירות הטוב ביותר. תודה רבה, פני. אז ביחד אנחנו שמים את הלקוח במרכז, ומייעלים את הפעילות של תידר. אנחנו שמחים מאוד לעבוד איתכם, וכמובן איתך. תודה רבה על הזמן שלך, ותודה שאת פה. תודה רבה לכם.